תשאלו שאלות הצופים כאן בתגובות ואני אענה בסרטון הבא. הסרטון הבא יהיה שאלות הצופים ואני אענה על השאלות שאתם שואלים אותי כאן בתגובות לסרטון הזה. לא לא לא, תשאלו אבל דברים מעניינים, דברים מצחיקים, דברים מקוריים. תחשבו כבר על שאלה טובה, אל תשאלו סתם שאלות מאפנות שכבר שאלו בסרטונים קודמים. תחשבו קצת על איזו שאלה מקורית ודברים שבאמת מסקרן אתכם בחיים שלי. טוב, אז תרשמו כאן בתגובות השאלות ואני אענה בסרטון הבא.